תודה לדוד על ההצעה המרתקת וגם על העמידה בלוח הזמנים. אנחנו, מה שנעשה, נאסוף שאלות בסוף, נעשה שלוש הרצאות ברצף, היות שהן קשורות זו לזו ובעצם כולן חלק מהפסיפס, כן, שהמושב הזה מציג בפנינו, אז נדחה את השאלות בסוף. הדובר הבא הוא מתן גורד, הוא תלמיד מחקר בבית הספר להיסטוריה באוניברסיטת תל אביב ועמית דוקטורט של ה-Israel Institute. עבודת הדוקטורט שלו בכותרת גבריות במשפחה של חברי הסתדרות בערים בתקופת המנדט. אני מבין שהמשפטי החברים הם מקור מרכזי של המבט שלך על הגבריות והמשפחה המתעצבת הזו. העבודה הזו נכתבת בהנחיית פרופסור מוטי גולני ופרופסור ניסו חנין. בבקשה, אני מסיים את זה. עכשיו בנוי בצורה כזאת שההרצאה של דוד היא גם נותנת מקרה, אבל היא גם נתנה איזשהו סוג של סקירה יותר כללית ורקע בהקשר של המשפט חברי, וזה חוסך לי כמה פסקאות. אני אגיד שהכותרת, אני אזכיר למי שאין לו תוכנית ביד, היא גבריות, מיניות וזוגיות על פי משפט חברי מההיסטוריה. שבדוקטורט אני עוסק בין השאר ביחסים שבין חיזור, יחסי מין והקמת משפחה בעולמם של חברי ההסתדרות. התפקיד שהם מילאו ביחסים האלה, ההורים מזה ומוסדות ההסתדרות מזה. משפט החברים הוא סוג מצוין לסוג כזה של היסטוריה. כמובן בדוקטורט אני מביא עוד מגוון אחר אחד של מקורות, אבל משפט החברים מאפשר לי לעשות הרבה דברים שמקורות אחרים לא מאפשרים. בגלל שהוא מאפשר לנו לראות במסמך אחד, בסט אחד של מסמכים, בסיטואציה חברתית אחת, גם את האופנים בהם חיו וחוו את החיים, חברי ההסתדרות ואת הקונפליקטים ביניהם, וגם את האופן שבו הם ניסו, שבו מוסדות ההסתדרות ניסו להסדיר את החיים האלה ולפשר בקונפליקטים שבין החברים להסתדרות. בהרצאה הזאת בחרתי פרשה אחת שמביאה לידי ביטוי מרוכז הרבה מהשאלות האלה. ובפרט, איך תפסו נשים מזה וגברים מזה את הקשר שבין, את הקשר שבין קשר רומנטי שכלל יחסי מין לבין מיסוד של הקשר באמצעות טקס הנישואים במוסד החתונה? מה היה המקום של ההורים ושל משפט החברים במציאות הזאת? אז נצא פה ממקום העבודה שבו התמחה ההרצאה של דוד וניכנס למרחבים אינטימיים יותר של הבית ושל בינו למין. קצת רקע נוסף, יותר לשאלה של מיניות ונורמות של יחסי מין. בעשרות השנים שקדמו לתקופת המנדט התחולל במרכז ובמזרח אירופה האזור ממנו הגיעו מרבית חברי ההסתדרות הצעירים, גברים ונשים לארץ ישראל בתקופת המנדט, משבר חברתי ותרבותי נרחב, שכלל בתוכו גם חוסר בהירות עמוק בכל הנוגע לנורמות מגדריות ולתפקידה של המשפחה והסתרה. הרקע לכך היה תהליך מודרניזציה שהחל בראשית המאה ה-19 והקודם, אבל השיא של המשבר, בכל מה שקשור לנורמות מגדריות ולתפקיד המשפחה, היה במלחמת העולם הראשונה, שהייתה גם התקופה שבה נולדו וגדלו מרבית הגברים והנשים בהן לעסוק בהרצאה הזאת. עם זאת, המשפחה הייתה גם אחד הכלים המרכזיים בניסיונות השונים להתמודד עם המשפחה הזאת. הקשר נוסף וחשוב באופן ספציפי לארץ ישראל בשנות ה-20 וה-30 הוא ההקשר הכלכלי. כלכלה בארץ ישראל בכלל והכלכלה של היישובים בפרט הייתה כלכלה שהתמודדה באופן חריף ומשברי עם הפערים שבין הציפיות של העולים הציוני ובין המציאות בכל הנוגע להתפתחות אמצעי הייצור. לכן הייתה התפתחות הכלכלית בשנים אלה מלווה במשברים כלכליים קשים, ביניהם תקופות קצרות יחסית של גאות, מה שהוסיף לחוסר הוודאות שבו חיו תושבי הארץ בכלל וחברי ההסתדרות מחוסרי האמצעים בפרט. על הרקע הזה, בקרב חברי ההסתדרות בתקופת המנדט שררה חוסר בהירות רבתי בשאלות של רומנטיקה. האם יחסים רומנטיים בין גברים לנשים הם אידיאל רצוי ואף הכרחי? מתי הופכים יחסים שכאלה לקשר מחייב וארוך טווח? מה מקומם של יחסי מין בתהליך הזה, כיצד מוסדרים היחסים הללו במסגרת מוסדות כמו נישואים במשפחה, ומי נושא באחריות לילדים שנולדו, חלק
בחלק מהמקרים מחוץ לנישואים. שני משפטי חברים במועצת פועלי חיפה הם מקום שעליו מבוססת ההרצאה. התובעות במשפטים משנת 1935 הן שתיים: פועלת כובסת ומגהצת במקצועה בשם אסתר נוימר, ועובדת משק בית ומבשלת בשם פרידה רוט. אבל הנתבע בשני המקרים הוא אותו אדם, צבאי בן 23 בשם קורט זלניקי. שתי התביעות הוגשו באותו יום ועסקו למעשה באותו עניין, ושתיהן התובעות האשימו את הנתבע כי פגע בכבודן והעליב אותן בפניהם ומול אחרים, והפיצו את הטענה שהן מנהלות אורח חיים שהוא, כמו שהוא הגדיר אותו, בלתי הגון. האשמה הספציפית בתביעתה של נוימר נגדו היא שהנתבע כתב מכתב להוריי, בציטוט, ובו הסביר כי אני נמצאת בחיפה כבלתי הגונה, ועל ידי מכתבו הזה גרם לי אי-נעימות. רוט כתבה בתביעתה שציטוט, בתאריך 3/7/35 אחרי הצהריים, בהיותי בבית, והנה פתאום התחיל להעליב אותי במילים מגונות. מהדרך בה בחר זלינגר להגן על עצמו, מתברר שהתנהגותו המתוארת בשתי התביעות נגדו נובעת מקשר אינטימי שהיה לו עם נוימרק בארץ מוצאן, בגרמניה, קשר שלפי תפיסתו נועד להביא לנישואים. שניהם עלו לארץ זמן לאחר שהשתברו בחיפה, כחלק, זמן לא רב לפני המשפט, ככל הנראה כחלק מגל העלייה למרכז אירופה, בשנים 1932-1936. ואחרי שהם עלו, זלינגר גילה להפתעתו שתפיסתה של נוימרק את הקשר איתו, שהם מניעים בכלל, הייתה שונה מאוד משלו. אז נראה את זה. כרגיל שאנחנו קוראים מסמכים משפטיים, ועל אף הראש המקנה שעולה מרוח הדברים, בציטוט שתכף אני אביא, או כמה ציטוטים, יש לנקוט בזהירות מתבקשת מאופי המקור, ולומר שהעמדה של זלינגר הגיעה בדיון, מן הסתם טעמה או שקפה את קו ההגנה שהוא חשב שיעזור לו להימצא זכאי. ועדיין מדובר על טיעונים שהושמעו בבית המשפט והתקבלו באופן חלקי, ולכן יש בהם עניין בבואנו לבחון את יחסם של חברי ההסתדרות בערים לתפקידם של גברים במערכת יחסים זו. אז אני אצטט את דבריו של זלינגר בהרחבה, כפי שנרשמו בפרוטוקול המשפט בפרוטוקול של נוימרק נגדו, ושימו לב לכמה עשיר ועמוק החומר המשפטי הזה יכול להכניס אותנו פנימה לתוך האופן שבו אנשים חוו ותיארו את היחסים שלהם. גם בממדים כאלה אינטימיים. אז הוא אומר ככה: אני הכרתי את התובעת עוד בגרמניה, והייתה שם חביבה עליי מאוד, ונדמה היה לי שגם היא אוהבת אותי. אני רציתי להתחתן. פעם הלכה התובעת עם בחור אחר ללילה. הייתה בינינו מריבה, אבל השלמנו. היה מקרה שהתובעת ישנה אצל גרינברג נחום. זה פגע מאוד שהיא קלה דעת כזאת. סיפר לי החבר רוביר שהתובעת חיה חיי מין עם גרינברג. התובעת אמרה גם לחבר שלי שבחור כמוני לא מתאים בשבילה, הוא לא קונה למתנות ולא מוציא כסף. זה מצאתי שהכרה ודרישות כאלה לא נהוגות אצל בחורות אמונות. אני חייתי את החייבית ורציתי להתחתן איתה, וראיתי שהיא מתעסקת כך גם עם בחור אחר. ואני פחדתי, אולי היא תחיה גם עם בחורים אחרים. לכך יכולות להיות הוצאות רציניות. ואני הגנתי על עצמי, על ידי המכתב הזה, שידעו שאין אני הוא האחר. זה עצמי. מעדותו במשפט בתביעה של רוט נגדו, עולה שזלינגר ראה ברוט את האחראית להתנהגותה הלא הגונה של נוימרק, שעכשיו הוא תיאר. הוא אמר ככה, עכשיו הוא אומר את זה לגבי התובעת השנייה נגדו: אני מוכן להוכיח שהתובעת הייתה עם בחור, למרות שהיא אם לשני ילדים שנמצאים בירושלים. חוץ מזה, גם לטבריה היה לה שם לא טוב, והיא התעסקה עם ערבים. אני לא יכולתי לסבול שבחורה היא נגדה, תתעסק עם ערבים, והערבי היה מבקר את התובעת. הייתה עובדה גם שהתובעת לימדה מוסר לנוימרק, ובעצמה באותו הלילה חיה חיימין עם נחום גרינברג. אני רציתי להתחתן עם נוימרק, ואני לא יכולתי לראות שהיא מתהלכת ומתיידדת עם בחורה בלתי הוגנת כמו הנתבע. זה שני הציטוטים. אז כמו שזלינגר תיאר, יחסים זוגיים שכללו יחסי מין נתפסו על ידו ככאלה שאצל נשים הגונות אמורים להוביל לנישואים. יחסים אלה גם נועדו להיות מונוגמי, ועוד לפני הנישואים הפורמליים הייתה לגבר הזכות לדרוש מהאישה להתנהג בדרכים מסוימות כמו שהוא מצא לנכון. התנהגות נשית שלא עלתה בקנה אחד, עם הגדרות אלה הוקעה כהתנהגות בלתי הוגנת, ובשפת הדיבור של זלינגר התקיים ככל הנראה קשר קרוב בין הביטוי הזה, הנקי הזה, לבין משמעותו בשפת היומיום, זומה. את זאת אפשר ללמוד מטענתו של זלינגר בדבר הסתייגותה של נוימרק ממנו, בגלל שאיננו קונה למתנות ולא מוצא כסף. ויש
משתמע מכך שנוימרק בחרה, או מי שרוצה יכול להבין את זה, כאילו הוא אומר שהיא בחרה להעניק את חסדיה למי שמרבה במחיר. הפנייה של זלינגר להוריה של נוימרק בגרמניה ספק נועדה להכריח אותו לקבל את סמכות, להכריח אותה לקבל את סמכותו, ספק להותיר את המוניטין שלו נקי כגבר הנושא באחריות להתנהגותה הבלתי הולמת של בת זוגו או אשתו לעתיד, ולתוצאות האפשריות, ככל הנראה הולדתם של ילדים והצורך לפרנס אותם. את ההתנהגות של זלינגר, שכללה לטענת הדוברות צעקות ואלימות פיזית נתונה, טענות בוטות בפני מכריהם המשותפים, ולבסוף פנייה להורים בגרמניה, יש להבין על הרקע הזה של ניסיון לשמר שליטה ואישה שהתנאים בארץ ההגירה מאפשרים לה, במידה מסוימת, חופש חדש ובלתי מוכר. גם את התייחסותו של זלינגר לכך שרות התעסקה עם ערבים מעניין לקרוא בהקשר הזה, של אובדן השליטה שלו ואישה שהוא תפס כשלו, ואולי גם כניסיון להטות את השופטים לטובתו, כמי שעומד על טובת העניין הלאומי הרחב, וזה לא רק דברים אחרים, אלא אפילו לא משלם. ועכשיו אפשר לפנות להבין את עמדתו של בית משפט החברים בעניין. לאור ריבוי האפשרויות לפנייה לערכאות משפטיות שעמדו בפני אזרחי ארץ ישראל המנדטורי, סיבה אפשרית לפנייתן של אנשים דווקא למשפט החברים להגנתן, היא שהם ידעו שיש להם סיכוי טוב לזכות, סיכוי טוב יותר לזכות דווקא במערכת המשפטית הזו. בנוסף, אופציה נוספת היא שבכלל לא ברור שמערכת משפטית אחרת, אולי זו הערה, לא בכלל ברור שמערכת אחרת הייתה מסכימה לדון בכזו תביעה. בכך עצם הדיון בתביעה מחזק את הטענה ששמענו חלקית מדוד, בדבר היותו של משפט החברים מוסד קהילתי, שיותר מי שביקש לשפוט ולהעניש, שאף לחנך ולמשמע את חברי הארגון, ולכן הוא הסכים לדון בתביעות שהן בתחום הזה שספק אם מערכת משפטית בדרך כלל לוקחת אותו על עצמו. ואומנם בשני המקרים בית המשפט בחר לדון בתביעה וגם לקבל אותה, זאת אומרת, למצוא את התובעות צודקות ולגנות את התנהגותו של זלינגר, לדרוש ממנו לחדול מההתנהגות הזאת ולהעניש אותו על מה שהוא כבר עשה, גם אם בעונש יחסית קל. הבדל קטן יחסית בניסוח של שני פסקי הדין יכול להעיד על עמדת השופטים בנוגע לסמכותו של גבר על אישה איתם נמצא בקשר זוגי, גם אם לא מדובר בנישואים פורמליים. הצד השווה בשני פסקי הדין הוא קביעת הפיצויים בסך 500 מיל ארץ ישראלי ודרישת בית המשפט מהנתבע לשלם את הוצאות המשפט לטובה. אלא שבניגוד לפסק הדין בתביעתה של רות, בו קבע בית המשפט כי על הנתבע לפרסם התנצלות בעיתון דבר, בפסיקה בתביעתה של נוימרק, בית המשפט לא דרש ממנו לפרסם התנצלות בעיתון והסתפק באזהרה חמורה ובהתראה כללית שישמור על ההתנהלותו לאבא. הסדר אפשרי להבדל ניתן להסיק מפרק מסקנות השופט בפסיקה. ועוד בפסיקה בעניינה של רות מופיע המשפט: אינני מוצא את הנתבע השם היות ולא היה לו כל רשות להתערב בחיי הפרטיים של התובעת, הרי בזו של נוימרק נכתב כך: אינני מוצא את הנתבע השם, אבל מתחשב עם התנאים המקילים, אינני מתרה בו על התנהגותו ומחייבו בתשלום קנס והוצאות משפט. התנאים המקילים מופיעים בסעיף קודם לכן. הנתבע מצדיק את מעשיו בזה שהוא אהב את התובעת וחשב לקחתה לאישה, והתנהגותה הכאיבה לו מאוד. אנו רואים, כן, שלמרות שהוא מצא את זלינגר אשם, בית המשפט קיבל במידה מסוימת את הטענה שלו כי הקשר הזוגי בינו לבין נוימרק, שחשב שיגיע לכדי נישואים, מהווה נסיבות מקלות בדבר התנהגותו האלימה כלפיה. לעומת זאת, התנהגותו כלפי רות, איתה זלינגר לא קיים כזה קשר, נתפסה כלגיטימית פחות, דבר שבא לידי ביטוי מעשי גם בעונש קשה. אז ראינו מקרה שבו שני הצדדים נפגעו ממה שאני מכנה חוסר בהירות בכל הנוגע ליחסים, בכל הנוגע לקשר שבין יחסים רומנטיים, יחסי מין, חתונה ונישואים. גם אם הפגיעה כמובן לא הייתה סימטרית, ומי שהפעיל את האלימות שכתוצאה ממנה, כתוצאה מהפגיעה הזאת, היה הגבר. התרומה העיקרית של הדיון הזה, ושל דיונים אחרים שאני בוחן בדוקטורט, דיון משפט חברים שבחנתי כאן, היא הבנת מקומם של בתי משפט החברים והסדרת הנורמות המקובלות בכל הקשור ביחסים רומנטיים כאלה. כמו שראינו, בית המשפט ניסה להסדיר את המותר והאסור ביחסים כאלה, במסגרת הערכים אותם תפסו השופטים כרצויים לתנועת העבודה המתהווה. בית המשפט עשה זאת במטרה להגן על אנשים שנפגעו יותר במצב העניינים המעורפל הזה, אבל כיוון שמטרתם העיקרית של השופטים הייתה יצירת ושימור קונצנזוס והרמוניה בקרב ציבור הפועלים, הם לקחו ברצינות רבה גם את עמדת הגבר. כך, בפסקי הדין, בתביעות נגד זלינגר, ערכו השופטים הבחנה ברורה בין חומרת המעשים המיוחסים לו כאשר היה מדובר באישה איתה ניהל קשר רומנטי,
לעומת הפגיעה שפגע באישה, איתה לא נהיה קשר כזה. כפי שמדגימים המשפטים שהצגתי כאן בצורה טובה ביותר, וכך גם תפס בית משפט החברים כמייצג של הקהילה ההסתדרותית את עמדת ההורים והקהילה היהודית שאותם השאירו מרבית חברי ההסתדרות מאחור כשעלו לארץ.